טוב חברים, בסרטון שלהם אנחנו הולכים לחזור לעבר באמונגס. אנחנו הולכים לחזור לזמן שהאמונגס רק יצא, היה בר של משימות, כל ההגדרות היו מזעזעות, לא לבשנו סקינים, שחקנו בדיסקורד, בלי מודים, בלי כלום. אתם הולכים להרגיש נוסטלגיה, בוא נגיד ככה. אז הבאתי לכם כאן שני משחקים של אימפוסטר ששחקנו באשכרה דיסקורד. אין את הדיבור באמצע המשחק, יש את הלחץ, אתם הולכים ו... רגע, איפה נהרוג, איפה נהרוג? אז רגע, לפני שנתחיל, אם אתם עוד לא רשומים לערוץ, תירשמו. אנחנו ממש קרובים ל-200,000 סאבים. חסר עוד 11,000. וואו, שמעו, וואו, כאילו, באמת וואו. דרך אגב, בקרוב אני רוצה לצלם חלק 2 להמלך אמר באמונגס. אז אם אתם רוצים להשתתף בזה איכשהו, כנסו לשער הדיסקורד שבתיאור. ויאללה, בוא נעבור לאמונגס. וואו, אימאלה כמה, שמע טוב. וואו. יש לי שאלה. כן. סם, מה היה הקוד באוטו? 1-8 משהו כזה, 1-8-2 משהו. כזה, אה? מה? יש סיבה שעמדת שם ואחרי ש... 6-2-0-0. אני סידרתי את המצלמה, אוקיי? אני מנסה לצלם פה ומעיפים אותי כל פעם, אז אני מעיף את המצלמה בזמן שאני יושב ומחכה לכם, אז זה שאתם מעיפים אותי סתם! אני מאמין לו. אוי, גדול הנפש, אני באמת מאמין. אחי, עפים אותי 3 פעמים ברצף, אתם פסיכים. או חטף רייג'רס. קודם כל זה היה פעמיים. אז זה סם. אני אגיד שום מצלמות נראה. מצלמות עובדות. פאק. מה שקרה עובדות. איזה פחד מטורף. הופה, יאללה! מה יש להעזור את זה? מי בא לרצוח אותך, קיסר? אף אחד לא בא לרצוח אותי, אבל הייתי בקפיטריה. אני עושה רעש למשימות, סבבה? ומישהו נעל אותי בקפיטריה. כן. זה לא חמוצי רצח אותו, זה לא חמוצי. למה הוא צעק אדרמט? זה לא חמוצי רצח אותו, בכלל לא. קיצור, תנו לי מיקומים, בבקשה. רגע, חמוצי, למה צעקת אדרמט? אני נכנסתי לחדר הזה שאין בו שום פואנטה של הרדיו. הנה, הוא הורס לכם שיעור, הוא הורס לכם את הזה. יו, איזה זה. אימפוסטרים, תבעו את חמוצי. תן לזה קופירייט. אתה אחד האנשים הרעים שיש, כאילו, חמוצי. את האמת, נשבע ש... אני יכול להישבע שחמוצי קרומט על זה שהוא שם שיר עם קופירייט אחר. חרמט, אבל על זה שאתה מניאק, אני שם חבות. על זה, כן, בוא נשים משהו, אין במיוט אחי. אין לזה קופירייט. נו, די, חלאס. מי ראיתם? ראיתם מישהו שיכול לראות? רגע, אתה עשית כאילו אמרג'נסי בכוונה לא ממש, לא? מה? אין לך משהו שאתה רוצה להגיד כאילו? מה, באת לבדוק את המצב, יאני? למה קיסר, אתה עשית את הבור, אתה אמרג'נסי? איך ידעת שיש קיל? לא ידעתי שיש קיל. אז תחכה שיש 2 קילים, 3. אתה קולט שגם אם יש 5 קילים, מה שקרה? כאילו, לא צריך לצאת עם אמרג'נסי. כמה יש לי? 5? בוא נעשה, אתה באמת, סם, אתה... רגע, שוק.
קוסם. מה? לא, הוא מסדר את המצלמה, אבל מה? מה? הוא מסדר את המצלמה. אה, רומגה, ראית את המצלמה במצלמות? אני מת! אני מת! אני מת! וואו, באמת וואו. רומגה, תקשיבו, אני אספר לכם במקום. אני מסתדר במסדרון של המצלמות, את קיסר. אני בשוק. אחי, הוא לא... רומגה היה במצלמות, הדלת שם הייתה סגורה, סם לא ידע שהדלת הייתה סגורה, הוא רצח את קיסר מחוץ לדלת של המצלמות, ורומגה ראה את זה במצלמות, יאללה, ביי, תסם. טוב, יאללה, ביי. סם, אתה מנסה לחבר את המצלמות? הוא פשוט שם דיפן, אני מבין. אני אספקטטור. הוא פשוט שם דיפן, אחי. אני לא מבין. מה שזה טרול. נשבע שזה טרול. זה רומגה. תקשיב, אם אתם מוכרים משחקים על סתם עכשיו, זה מגיע לרצח. לא, זה כן היה שמרן, אשמח עליי, נמניה, אחי, זה היה סמרואל, הוא רצח מחוץ למצלמות. יופי, סבבה. ואני עכשיו חושב שזה לא סמרואל, שזה רומגה ואתה. איך זה רומגה ואני? רומגה היה במצלמות, רומגה. הילד שם דיפן שנייה אחרי שעלינו עליו, אחי. תשימו סקיין. הוא התבחו במובן. לא, אל תצביעו, תשימו סקיין. לא, שימו סקיין, די. תשימו אתם סקיין. שיב. מי הצביע למי? כולם סקיין. שיבולת, זה היה סם, זה היה סם. לא אכפת לי שזה היה סם, אנחנו שישה. שיבולת, זה היה סם. אבל אנחנו שישה, צריך להעיף מישהו. אבל זה לא אותה יחס אם יש אימפוסטר אחד בחוץ, אחי. זה כבר אמור להיות מובן. איך אתם יודעים שזה היה סם? אתה רוצה להסביר לך שוב את הסיפור? בשוק, אני בשוק. להסביר לך שוב את הסיפור? פשוט עצבני שהעיפו אותו, אני לא חושב שזה בא ממקום כזה. שיבולת, גם שיבולת זה כספקטיב. די, אין מצב שאתה רציני. נשבע שאתה אימפוסטר אם אתה לא רציני. בוא נקצר תהליכים. אולי תעשה סקיפ ונסיים עם המשחק הנוראי הזה? זכרון הנפש חמה. אני לא יכול לזוז מרוב שאני צוחק, אין הפוק. לא ראיתי טיפשים כאלה מימי. לא ראיתי טיפשים כאלה. כנראה לא יכול לרצח פה. לא אם כן. It was at this moment that he knew. He fucked up. יכול לצחת משל במצלמות, בוא נראה מה בא לפה. שיבולת הרמה, פאק, שיבולת ורמה גאו במצלמות. פאק. לא טוב לי. חייב לצוח אחד מהם. פרידי, אתה הכי גרוע בארץ, באמת, כאילו. וואו, אחי. אתה אוהב את הבנטה שלך. חשבתי שאחד היה במצלמות ואז אני אוכל לעשות על הפליי ולהרוג אותו. איזה טמבל. ואני חושב שזה ספקטטור. אה, הוא עשה ונט קיל, לא הבנתי. כן. טוב, תעיף את הפולה. איזה נובו פריזי, אני לא יכול כבר. מה התחלה אמרנו שזה נשמע? איזה, הרי נשבע, אני שונא את רווגה, הוא כל יום במצלמות כמו איזה חנון מסריח. לא, הוא לא היה במצלמות. הוא כן היה במצלמות. כמו פעם, אחי, כמו פעם בדיוק, ידפוק, כמו פעם בדיוק. ברור, אחי, אמרת כמו פעם הלכתי אולין, אחי. הייתם סם? כן, הוא היה עם סם, אחי, זה מה ש... זה מה אני גם... זה מצח, זה מצח המצלמות. די. עוד אפשר, די. אומייגד. בורדו. בקרולים? דמיות. פיודוש. לא קרולים. אני רק חייב לציין ששיבולת לבש פריט לבוש ולכן... לא, אני נשבע, אני אוכל תסביך אם אתה עושה את זה עכשיו. אה, נכון, הוא עושה באמת פריט לבוש. פליה ידוע. ופה, אם הוא במצלמות אני אוכל תסביך. שפה סוס מטורף, אני אוכל לבוש. לא. מיוט! בואו, תקפץ לבנט, אומייגד, להיכנס לבנט זריז. בואנה, זה המשחק הכי קל שהיה לי, חמוס בני ועדור. לא נעים לי, לא נעים לי. חמוס בני ועדור קליר. מה קייסר? מה אתה? סם וספקטטור קליר להקיל הזה. מה? חמוס לא, יש לנו... רגע, חמוס בני ואני ועדור קליר. יאללה. יאללה, זה השבע קליר. מאיפה אתה יודע מתי הקיל ימזעזע?
לא, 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 אני אומר, רגע, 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 רגע. רגע, שנייה, איפה הגופה? על הוון בוויפון. לא, לא, זה פריזי. אז לא, אז בוא נעשה את זה יותר קל, אחי. אה, לא, אז יכול להיות שזה אור? מה יכול להיות שזה אני אחי? רום, רום, ספר לי מה הקליר שלך. אחי, אז תקשיב, קיסר, קיסר, היינו ארבע ביחד, זה פריזי בוודאות. שנייה, רגע, רגע. אבל הקיל היה בטח בזמן הלייט, אתה לא חושב על זה רומגה? אז אני אומר לך, תקשיב רגע, תקשיב שנייה. אני מחכה לנו במצלמות לא... נשמע בא להשתעיף אותי כאלה, אני לא חסק בלובי הזה, היא מלא אחי. סם על הידי בטוח זה לא הוא, אם זה הקיל בשניות האחרונות, אור גם בא מרחוק, סבבה? הוא לא היה לידינו והוא בא בסוף. עכשיו אני חושב, אם רומגה אומר שיש עכשיו ארבעה שעומדים על המצלמות בזה, אז הקיל היה בלייץ. הקיל לא היה בלייץ, אחי. אני נכנס לנקודת רשת, אני... תקשיב, תקשיב, אני אספר לכם את הסיטואציה. אני וסם הסגרנו בדיוק מחוץ ללייט, ואז לייט היה סגור. נכנסנו פנימה, רצינו לבדוק אם קיסר רצח מישהו. זהו, בדיוק, זה אותו... לא הבנתי איך לסותר את העובדה שהקיל עצמו... לא, לא בחדר של הלייטס, באורות כאילו, שהאורות היו סגורים. שהאורות היו סגורים. אני לא ראיתי איתו, ראיתי רק את סם נכנס. ואז כנראה שאחד מארבעה אלה... אני חייב להגיד מה, קיסר, אם אתה באמת קרומייט, אחי, אתה אחד הקרומייטים הכי גרועים שפגשתי בחיים. מי ספקטטור, באמת מה? ערוץ המונגאס, אחי, 114 אלף כאילו, ואין לך מושג בהמונגאס. זה נכן. איך שאמרו לקיסר בעולם. טוב, רשמית אור לא משחק יותר. קיצר, שימה סקיפ. מתקיפ, מתקיפ, אנחנו אף אחד לא מפליף. וקיפסר במיוט והורדה בדרגה. איך נתת להם כלי רומיה מזעזע? וואלה, אתה לא מקשיב, אני אומר לך כולנו היינו בחדר. אף פעלה קיל לא היה בשתי שניות האחרונות. הבאתי לעצמי אפילו קיסר. איך אתה יודע שהקיל היה בשתי שניות האחרונות? יודע מה? תעיפו אותי עכשיו, תעשה מה זה, תעיפו אותי כי אני לא רוצה לנהל את המשחק הזה, אני רוצה שתפסידו את המשחק הזה, אין לי כוח. היינו חצי שעה כולם ביחד, דוני, אני לא מדבר איתך. די, זה לא פריזי, די כבר. חמוץ יודע שזה אני. חמוץ יודע שזה אני, איך אני מוצא אותו? סובב בטח עם אדר כל המשחק, נו, איזה חנון מסריח. יש לי משהו חכם להגיד. תעבירו. מה אתה? מה? סימו סקיפ, כי חשבתי אם מישהו היה נרצח אז היה קר. כאילו זהו, זה הספוט. חשבתי איפה אותך? מה? איך זה עדיין לא קרה? הלו, אתם טרולרים, הלו! אתם ארבעה ליד הגופה שלי, תעשו ריפורט! איזה גופה? איפה יש גופה? מה אתם עושים? שחוק! איפה יש גופה? הם מוטפח, הוא בדיסקורד. איזי קצת למטה, איזי קצת למטה. הרבה, הרבה. איך אני איתה? אז סם, זה חייב להיות סם. טוב, אור זה לא. מי אמר שזה אני? רגע, זה לא אני? איסטר, זה לא אני? אני מבקש. אני לא מצביע לך, לא משנה מה, אני מצביע לך, אני רק אומר מה ראיתי. אה, מה ראית? היופי שאתה רואה, אחי. זה עכשיו לי הגיוני לי, כי אמרת שאולי זה כן, אולי זה לא. סטייק עושים פחות ממך, אחי, כמה אתה... לצעוק, לצעוק, טוק, טוק, טוק. תראו אותך, מה שעלה לך, מה שעלה לך מ-2000 סאבים לקצת למעלה, השתגעת. הלך הרבה. טוב, אנחנו בשבע, כולם יודעים מה לעשות. השתנת טהור, השתנת בקיצור. ומאל זבל של מידע, למה כולם פה עמדו כמו איזה גוש קקה. האמת שהיא, כי הכלי שם ה... תקשיב, הם כולם במצלמות כאילו זה אח הגדול, אחי, מחכים שקרין תעשה משהו, יאללה, תצאו משם! יואו! לא הבנתי, חמוצי שהוא לא מת מולכם? למה הוא אמר את זה? הוא לא מת מולנו, אחי, אני לא יודע איפה הוא מת בכלל! גופה שלו! הוא מת, הוא מת! אני דוקר פה את כולכם! טיפה מתחת למצלמות הוא מת. אחי, שישה אנשים ראו אותי מת! רגע, לפני שהם החמוצי אמר, זה, הוא אמר פריזי קצת למטה, זה לא פריזי. זה לא פריזי, פריזי קלירה. וואו, מה עשית פה? איזה טוב אתה, ויש לך פה עוד 6 אנשים. אז זה או קייסר או סם או... פריזי, בא לך להעביר לו את התואר הבלש? כאילו, מרוב... אחי, זה רומגה בלש, אני אומר לך, אחי. רגע, אני מנסה לנקות פה חשודים. איזה חשודים, אחי, איזה לנקות, תעשה סקיפ כבר. מי? בוא נחכה לק... די, בוא נחכה לקיל וזהו, נו. יואו, תעשו פה... אחי, אם היה לך נקה 7 לא היית מצליח לנקות פה אנשים, מה אתה מדבר? סל שלך מוצאים את. יופי, הם רואים אותי במצלמות, עושים את החרא הזה. עכשיו אני הולך לפה. זה שבמצלמות מעצבנתי נשמע. מקווה מאוד שיש שם אחד. נראה כמה יש שם. איזה זב, איזה זבלי עופות, באמת, נשבע, איפה שחק ככה. זה מסריח, הורס לי את כל הסרטון. מה?
רק אני ראיתי את קייטר, נכנסה לביטר. לא, זה קייטר, זה קייטר, זה קייטר, זה קייטר, הוא הרג את סבן. אחי, הלו, הלו, הלו. הייתי רואה עכשיו. הייתי עם אור עכשיו, אתם לא יכולים אפילו לשנייה שזה אני. יאללה, הביתה, אחי. וואלה, זה קייטר צדק, תגיד, תמים, מה זה? יש לכם IQ אחד באמא שלי. אתם מבינים כמה אני גבר שבשנייה האחרונה יצאתי עם המצלמות כדי שהאימפוסטר יוכל להרוג? איזה מצריכים אתם? רומגה, נשבע שרון דבתי, תעופו משם. לא הבנתי, למי הצבעת? כולכם הצבעתם לי? אחי, כולם במצלמות, אתה היחיד שה... וואו, באמת שאתם... באמת שאתם גרועים ברמות, אני אומר לכם איזה כמת אתם גרועים. קיצר, תצביע לי עכשיו. חמוצי, נכון, הם גרועים? אתה יודע מי הרוצח. די, אתם לא רואים שזה פריזי כאילו, אני לא מבין. אתם לא יודעים איפה פריזי, אחי. באמת שאתם טיפשים, אני בשוק. הולך במשחק הזה. זה הזיה. נשבע שזה הזיה לדעתי. עוד אחד. לא, לא, לא. מה? פריזי? מה? פריזי? אתה אידיוט, באתי עכשיו מהאדמין. פריזי? אני יכול לאשר את זה, אבל אתה היחיד שלך עם פריזי. פריזי? אחי, עבר 10 שנה מאז שהלכתי עם אינספקטי איתו. פריזי? טוב, אם אדר ורומגה חושדים בי, תעיפו את אפולו, קל מאוד. זה לא אפולו, זה לא אפולו, זה... אז כנראה שזה פריזי. כאילו, אני לא יכול לעשות כלי לאדם. אני לא יודע, אני יכול לעשות כלי לאפולו. אי אפשר לשחק איתכם, מה אתם במצלמות כל המשחק? יעזועים. אשכרה הרבה ילד במצלמות, אחי. מסכנים. אפסים, נשמע שאתם אפסים. רגע, מה זה הפריזי? אני אמרתי בכבוד למישהו שזה לא קייסר. אתה מבין איזה סוס אני? פפפפ, שתי ראונדים רצוף. המתים לא ידעו שזה אני, אחי, המתים לא ידעו.